הרגע הזה מרגש אותי, אני חושב לא פחות. זה חלק ממעגל מבחינתנו. החיבור שלך למערכת והסגירה ועם כל הפעולות גם שאתם עושים מסביב עם הדור הצעיר, אני חושב שמבחינתך לחבק אותך ולקבל את החיבוק בחזרה, בשבילנו זה, לי בכל אופן, זה מחמם לי את הלב. אני מתחייבת לשמור אמונים למדינת ישראל ולחוקיה, לקבל עול המשמעת של משטרת ישראל ולמלא תפקידי במסגרת הסמכויות שהוקנו לי לשם כך, תוך כיבוד זכויות הפרט. מתחייבת אני. שיהיה הרבה הרבה בהצלחה.